להלן סדרת נתונים מסוימים, ואני רוצה לנתח אותם. בתפריט הפריסה יש לנו את הכלי ניתוח, וכאן קו מגמה. אני שמתי אותו פה כדי שנוכל לראות את כל התפריט בצורה קלה. אז יש פה כל מיני אפשרויות. בואו ניכנס ישר לאפשרויות נוספות, נראה את זה מתוך זה. אז יש ככה. יש לנו קו ליניארי, כמו שאתם רואים קו ישר, כן? שמראה בדיוק את הצורה, איך הנתונים עולים, והאמת היא, הוא גם יכול לקחת כאן תחזיות קדימה. למשל, אני יכול לקחת כאן עוד שני תחזיות קדימה, בואו ניתן אישור, ואז נוכל לראות בהמשך לאן זה יגיע. זה אפשרות אחת. בואו נמחוק. בכלי ניתוח עדיין הנוספים, יש לנו גם אפשרות לא ליניארית, לוגריתמית, בצורה שכזאת, והוא יכול לקחת ולראות איך בגלל כאן איך עולה ויורד וכו' וכו', ולנתח מה הולך גם בהמשך. פולינום, שזה במידה ובאמת נוסחה שעולה ויורד, ויש לו עד כמה רמות x בשלישית ועוד x בריבוע ועוד x ברביעית וכן הלאה. נגיד, נעשה לו עד רמה שלישית, כאן. במקרה כזה, אני גם יכול להגיד לו, אתה יודע מה, אז תראה לי גם את המשוואה כבר. הצג משוואה בתרשים, הנה המשוואה של ההתנהגות של הקו. r square, 4 ריבוע, הנה כאן, זה רמת הדיוק שאתה מוצא בין הנתונים לבין הניתוח. הנה כאן מופיע למעלה, 4 ריבוע שווה כמעט 1, כמעט 100% התאמה, כי אין הרבה נקודות, ועשיתי כאן נוסחה די מורכבת, ועולה ויורד ויתלבש בדיוק על הקצוות. וגם כאן ראינו שאפשר לקחת עוד תחזיות קדימה. בוא ניקח לי, אם ככה התנהגו הנתונים, תן לי עוד שתי תחזיות קדימה, ואני אומר ככה, אם זה הנתונים, מצאתי צורת התנהגות מסוימת, ניתחתי לך אותה, אני ברמה של כמעט 100% הצלחה, זו הנוסחה. לפי הנוסחה הזאת, אם תמשיך את הנתונים, אם תציב בחודש 9 את המספר הזה של x בריבוע, x יהיה 9, תגיע בדיוק לנתונים האלה שאתה מופיע כאן. אז זה הנוסחה של ההתנהגות, ש-y שווה התנהגות של x, ו-x זה המספר האיבר, וכן הלאה. אז יש לכם פה באמת כלי שיודע לנתח, אבל ממליץ באמת בעיקר לסטטיסטיקאים להשתמש בכלי, ולא כל אחד ככה ינסה להתחיל לנתח ולהוציא מסקנות, בלי להבין כל כך את כל הקטע של מה מסתתר מאחורי הניתוח.